מחלת החצבת ממשיכה להתפשט. משרד הבריאות הודיע לתושבי תמר שבשומרון כי אם יסרבו להתחסן הם יחוסנו בכפייה. מנגד, התושבים טוענים כי משרד הבריאות מכפיש את שמם. הכתבה של טל מאיר. הזינוק במספר מקרי החצבת מדהיגים את אנשי משרד הבריאות. על פי נתוני המשרד, התפרצות החצבת התגברה באופן משמעותי בימים האחרונים, גם בקרב תושבי היישוב איתמר שבשומרון. עד כה הובחנו 6 תושבים מתוך 1,200 בסך הכל. ביישוב איתמר אין התפרצות משמעותית של מגפת החצבת, ורוב ככל התושבים מחוסנים, והיישובים הנוספים התגלו מקרי חצבת, ובהם אכן צריך להתייחס. במשרד הבריאות החליטו להילחם בהתפשטות המחלה. דוקטור ערן קופל, רופא נפת פתח תקווה במשרד הבריאות, הוציא מכתב נחרץ לראש המועצה האזורית שומרון, שבו נאמר שאם תושבי איתמר יסרבו להתחסן נגד החצבת, הם יחוסנו בכפייה. לגורמים המוסמכים במשרד הבריאות יש סמכות לדרוש לחסן את התושבים בעל כורחם, על מנת להגן על האזרחים ולמנוע הידבקות. אדם שהתנגד לבצע את החיסון מסתכן בתשלום קנס בגובה של יותר מ-14,000 שקלים או כחודש מאסר. משרד הבריאות בחר במקום לתת מענה בשטח, במקום להגיע לשטח, להבין, להסתכל למציאות בעיניים ולהבין איזה פתרון נדרש, מחר לשלוח מכתב שאין מה לעשות איתו, שאין לנו את היכולת לטפל בו מכיוון שהדברים מותר חיסיון רפואי ואני לא יכול לדעת מי מחוסן ומי לא מחוסן. חצבת היא מחלה נגיפית קשה ומדבקת, העלולה לגרום לסיבוכים קשים בדרכי הנשימה ובמערכת העצבים. הדרך הטובה והבטוחה ביותר למנוע תחלואה היא על ידי קבלת החיסון. הנוהל שמאפשר לתת חיסונים בכפייה הופעל פעמיים בעבר בלבד, בקום המדינה ובשנות ה-90. אך בגלל החשש להתפרצות מגפת החצבת, במשרד הבריאות שוקלים להפעיל אותו שוב, אם תושבי איתמר יסרבו להתחסן. כל הילדים שאני מכיר מחוסנים, ההורים פה מאוד אחראים, אנחנו נשמח שנציגי משרד הבריאות יגיעו ליישוב איתמר ולקבל את העובדות בשטח ולא לשלוח מכתבים לתקשורת שלא ככה פועלים. כולנו פה מחסנים את הילדים שלנו והכל פה זה יישוב רגיל לכל דבר, ולבוא ולהגיד לכולם כל מיני שמועות שהן ממש לא נכונות, זה ממש לא בסדר. במועצה האזורית שומרון מחו על פרסום מכתב משרד הבריאות שבו השמו התושבים כסרבני חיסונים. למען הסר ספק, על פי הידוע לנו, רוב מוחלט של תושבי איתמר מחוסנים, ולא כפי שמשתמע מהמכתב שנשלח. המכתב הדרקוני אותו מעין משרד הבריאות לתושבים, אין בו דבר מלבד תעלול יחצני זול על גביהם של תושבי איתמר. מחלת החצבת מהמדבקות שיש ועלולה לגרום לסיבוכים קשים. כעת נותר לקוות שמשרד הבריאות ותושבי איתמר ישתפו פעולה וימנעו את התפשטות המחלה. כן, ממשרד הבריאות נמסר בתגובה, משרד הבריאות מודה למועצה על שיתוף הפעולה, דבר שהביא לעלייה במתחסנים ובבלימה של מוקד ההתפרצות.